משפחת תמר היא משפחה ישראלית, לא משפחת פשע או משפחה פלילית. נוסעים בחג לטורקיה, לנופש על הים, עומדים בפקק באיילון ומאזינים כשחם. אני אבי, תמרי, אבי המשפחה, שחור מתוק ומפנק עם אישיות פתוחה, מלא אנרגיה, מרץ, אוהב את העולם. נראה לי שאני פשוט הגבר המושלם. הגבר המושלם? אני לא בטוחה. בלעדיי היית חי חיים של מבוכה. נעים מאוד, אני תמי, הבוס האמיתי, מטופחת עסיסית ואבי הוא אשתי. אוף אמא, זה מה זה לא מתאים, זה לא יפה לצחוק על דמות האב מול הילדים. קוראים לי דקל, ואני סופר סופר קול, וכשאהיה גדולה בטוח אצטרך טיפול. איתמר פה, אידה האוס יו, אני הרבה יותר מוצלח מאחותי, לא. יש לי מיליון חברים בפייסבוק, ו-PSP צמוד, וכל הבנות בכיתה חושבות שאני חמוד. נו אבא, די להיות מג'הול. אף אחד כאן לא יעשה ממני מעמוד. אני בחדר, נכנסתי לסרטים. תפסיקו להצחיק אותי, נהיו לי כבר פלצים. תשאיר גם בשבילי, תמר ישראלי. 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 תשאיר גם בשבילי.